כבר נגענו, אני רוצה אבל להכיר אותה, נגענו בתאריך. התאריך הוא מעניין, מאוד מעניין. תאריך הבריאות השנה בארצות הברית הוא מאוד מעניין, מדוע? הוא בין 2 לנובמבר, 2 לנובמבר הייתה הצהרת בלפור. הוא בין התאריך העברי שבי"ז חשוון. למה חשוב כאן התאריך הלועזי? כי בספרי היסטוריה לא תמצאו את התאריך העברי בכלל. מי ששם לב בכלל התאריכים, יש לו בידו רק תאריכים לועזיים, אין לו בידו תאריכים עבריים. לכן הקדוש ברוך הוא כנראה שם את זה קרוב לתאריך הלועזי גם כן, כדי שנשים לב לעניין הזה של הצהרת בלפור. למה זה כל כך חשוב? הצהרת בלפור זה למעשה התחלת לגאולת ישראל. רמז לדבר, המאבק של יעקב עם שרו של עשיו מסתיים בעלות השחר. זה מבק איש עמו עד עלות השחר. הלילה זה סמל את הגלות, עלות השחר מסמל את תחילת גאולת ישראל. עלות השחר בגימטרי הצהרת בלפור, רק חסר אחד, עם הכולל יוצא הצהרת בלפור. וזו הצהרת בלפור כל כך חשובה. הערבים לפני שלוש שנים, כשהיה 100 שנה להצהרת בלפור, דרשו מהבריטים לחזור בהם. הבריטים לא רצו לעזור בהם, אפילו אם היו חוזרים על זה עוזר, זה כבר המציאות השתנתה לחלוטין, אבל כל פנים רואים שהצהרת בלפור הייתה כל כך חשובה. ובסופו של דבר אנחנו נגיע גם לטראמפ שהשם שלו בגימטריה, טראמפ יוצא בגימטריה זה בלפור, זה לא פשוט. וכל פנים אני רוצה להסביר מה זה הצהרת בלפור, כמה היא חשובה. רבי ישראל אומר, כשהוא רוצה להסביר למה צריך לצפות כל רגע לגאולה, רוצה לקרב את זה להיגיון. הוא אומר, תראו, כמו שהקדוש ברוך הוא פתח את ליבו של כורש לתת רשות ליהודים לעלות, ככה הקדוש ברוך הוא יכול לפתוח את ליבם של אומות העולם, שיסכימו לעניין הזה של גאולת ישראל. הנושא הזה שהסכמת הגויים לגאולת ישראל היא חשובה עד מאוד. תכף נסביר את זה, הרמב"ן אומר את זה מפורשות, אומר כי ברשות אומות העולם בעזרתם יחזרו לארץ. זה יהיה הכנה למשיח. הנה, הצהרת בלפור למעשה הייתה רק כדור שלג. היא כשלעצמה לא כלום. מה היה כשבלפור שלח מכתב לעוד רוטשילד באנגליה, שהוד מלכותו רואה בעין יפה להקים בית לאומי ליהודים בארץ ישראל. נקי של עצמם לא כלום. אבל הייתה מלחמת עולם. מלחמת עולם הזאת אומר, חוף ישראל הייתה מלחמת גוג ומגוג הראשונה. בסיומה, הטורקים פוטו על ידי גרמנים להתערב במלחמה, והוקעו שוק על ירך, איבדו את כל האימפריה האדירה שהייתה להם, ואז חילקו את המזרח התיכון ואת הארצות באירופה. לבעליהם הקודמים, הקימו מדינות. לסיום המלחמה היה צריך לחלק את המזרח התיכון, ארץ ישראל הייתה שוממת לחלוטין. חילקו אותה דרך מנדט לבריטים שהם יקימו כאן בית לאומי ליהודים. זה היה בסן רמו, בזין אייר תף וישפי. סן רמו עם הכולל זה יעשה משיח. ולא סתם, למה? אומר האור שמח, בעל האור שמח, אומר שמחה, בעל האור שמח, אומר שר פחד שלוש השבועות. הסכימו כאן בעלי המקום, הם כבשו את זה. מי שכובש מקום, על פי ההלכה, הגוי שכובש קרקע, הוא הופך להיות קרקע נגנית בכיבוש מלחמה. חוץ מארץ ישראל, על כל פנים, אין אדון אחר במקום. רק אלה שאנגליה שכבשה את המקום והיא שותפת אמנם לכל ההסכם, לכל מדינות ההסכם, אפשר לקרוא לזה ליגו ניישן, זאת אומרת מה שחבר הלאומים היה, הם נותנים הצהרה, מנדט לבריטניה, על סמך מה? על סמך הצהרת בלפור, שישררו אותה שם. הבריטים לחצו על כך בסמך ההצהרה הזאת, הם דרשו את המנדט וקיבלו אותו. כדאי שנשים לב לדבר נפלא. למה בריטניה זכתה לכך? אדמו"ר מצרפת שאומר, אנחנו לא יכולנו לקבל את ארץ ישראל מישמעאל, אנחנו קראנו בשבוע הזה את הברית מילה של ישמעאל, שהתורה מדגישה שהיה בן 13 באימא לו,
ולכן קיבל שכר לשלוט על ארץ ישראל 1,300 שנים, על כל שנה של איחור בגיל, 100 שנות שלטון. זה נגמר בדיוק אז, 1817 זה היה. עבור אז היה צריך מדינה שתעביר את זה לנו. אומר השר רבי זורן שבו לא יכולים אנחנו לקבל ישירות מהם, האסלאם. למה? יש להם שני מעלות, אחד שיש להם ברית מילה, השני שהם מאמינים באלוקים בלי עבודה זרה, בלי תוספת אלילית. לכן הקדוש ברוך הוא יעביר את זה דרך מדינה אחרת, שאצל הגויים אין קיטורגים, רק יש קיטורגים על ישראל, הם יעבירו את זה לנו בסופו של דבר. האנגליה זכתה לכך, למה? דבר מעניין מאוד יש באנגליה, מוזר, לא רק מעניין אלא גם מוזר. בית המלוכה הבריטי מאמין שהוא מזרע דוד המלך, קשור לדוד, ולכן הם עושים ברית מילה, הגויים האלה עושים ברית מילה אצל מועל יהודי. לרוב זה היה רב ראשי שהיה עם הידה גם למול, אז הוא היה מועל. מדהים, מה פתאום, אני לא יודע, אבל לכל פנים יש להם קשר לברית. יש מי שטוענים שבריטניה זה גם כן על שם, משמיים סביבו ככה או שזה תכנון בריטניה, משם ברית. לכן הם היו צריכים לקבל את הזכות הזאת להעביר את זה ליהודים, לארץ ישראל. הם קיבלו את מנדט, היה דבר חשוב מאוד, למה? כי הטורקים הזניחו את ארץ ישראל לחלוטין, לחלוטין. חוץ מרכבת של החיג'אז למכה, לא עשו שום דבר. היה צריך לתת תשתית של מדינה. התשתית הזאת עשו הבריטים, למה הם בגדו ברעיון של בית לאומי, הם רוצו את זה לשלוט כאן בעצמם, לכן הביאו ערבים פה, הם נרשו לערבים להיכנס לארץ. האוסף הערבי הוא לא מקורי בכלל. הם נתנו לערבים להיכנס לארץ כדי שהם למצוא כאן פרנסה אצל היהודים שבאים והתחילו לבנות את הארץ מחדש. זה היה סיבה שבאו, וגם הסיבה שהם התנגדו ליישוב היהודי הביא לאימות עם היישוב היהודי, המחתרות. ומעניין מאוד, רמז לדבר היה אצל דוד המלך. חז"ל אומרים שדוד המלך לחם, כשהוא סיפר לשאול, אמר גם את הדור וגם הארי היכה עבדך. חז"ל מסיים לב למספרים שגם יש, זה היה, לא היה ארי בלבדו, אלא אריה ועוד שניים. יש שתי גרסאות במדרש, יש גרסה אריה בשתי גורים, יש גרסה שזה שלוש אריות. מדהים עד לעוד, הסמל של בריטניה, יש שני צורות של סמל, אריה בסוף הכתר למעלה ושני גורים למטה, או שלוש אריות אחד תחת השני. כאילו דוד המלך, ולכן אולי זה היה הפיגוע שעשו במלון המלך דוד, שהרס את המרכז השלטון הבריטי בארץ, היה שם. דוד היה שם, זה היה חלק מגירוש הבריטי מארץ. הדבר השני שהיה, היה אוניית אקסודוס, שהוריד אותו בכוח בגרמניה, את הפליטים מפליטי השואה. אקסודוס זה יציאת מצרים, יציאת מצרים בדוד, כי חיברו כאן ביחד לגירוש הבריטי מארץ. והדבר הזה, הם שלחו את זה לאום, ולהפתעתם האום החליט להקים פה מדינה בארץ ישראל. זה, אז התקיימו דברי הרמב"ן במובן, שאמר ברשות הגויים ובעזרתם יעלו לארץ. אכן הגויים עזרו לנו לארץ ישראל. ולא רק זה, כתוב בעשיו שנקרא חזיר. למה נקרא שמו חזיר? שעתיד להחזיר מלכות לבעליה. והאום החליטו על הקמת המדינה רק מדינת נצריות. אף על פי שכל הזמן הנצרות הייתה בנויה לשקר שאנחנו בגלות, כי אנחנו לא רוצים לקבל את האמונתם. הנה משמיים סביבו שדווקא הם יצביעו בעד. כמו שפרו רצה לכם נגד משם של ישראל, לכן סיבה לזרוק את כל הילדים ליורד תשליחו, אצלו בבית הוא גדל. אז זהו, הצהרת בלפור עשתה. בא טראמפ והשלים. כשהוא הכריז על ירושלים כבירת ישראל, זה היה בדיוק יום אחד אחרי 70 שנה של הכרזה באו"ם. הכרזת המדינה באו"ם היה בזין כסלו, הוא הכריז ביצרת כסלו. 70 שנה לאחר מכן,
כדי שנראה שיש איזה קשב אליהם. ואז גם נתניהו וגם אבו מאזן, שניהם אמרו, זה הצהרת בלפור החדשה. הצהרת בלפור, הצהרת טראמפ, היא בגימת המדהימה, זה הצהרת בלפור, בדיוק. אם נפוך את המספרים, אותו מספר. הצהרת בלפור יוצא הצהרת טראמפ. ועכשיו בדיוק הבחירות, ביום הצהרת בלפור, נגמר, יגמרו. זין, בלילה זה כבר יהיה זין. לכן חשוב מאוד לשים לב את התאריך, כי תחילת הגאולה היה על ידי הצהרת בלפור, כמו שאמר אבי יוסף חיים זונדפלד, שזה היה פקידה, או גם הפצריים לפי בניו, יצא שגם הוא הבין בזה שכאן יש, זה התהליך שמיימי, כי הוא אמר גם כן, שאני מחיימת עולם ראשונה, זה גוג ומגוג ראשון. הנה השאלה כעת, אם זה המשך או נסיגה חלילה. אם זה, או יכול להיות שדווקא להפך. הנסיגה יהיה התקדמות. אם אמריקה תבגוד עוד פעם, כמו שהיית אובמה, אובמה גם דרך אגב, מוזכר בגוג ומגוג, בפרק למתחיל ביחזקאל שמדבר על גוג ומגוג, שם יש לנו את כל השביעית מנשיא, יוצא אובמה, לא אובמה לבד, אלא אובמה. אם ככה, יכול להיות שזה יהיה כמו שכבר טראמפ איים, שיהיה מהומות ואולי מקרבות רחוב על תוצאות הבחירות. זה יהיה פשוט מאוד, אמריקה תהיה אולי לא אותה אמריקה שהכרנו. אמריקה תגומד אם זה יהיה ככה, כמו ש... ואז כנראה ייפול עלינו, על עם ישראל, תפקיד חדש. אנחנו רואים טראמפ לחף את מדינת ישראל קדימה במידה ש... לא חשבנו למה, נעשה שלום עם אויבים, עם סודן, עם עיריות, ובתור יש עוד. זאת אומרת, ישראל תצטרך להיות יותר במרכז העולמי, כדי לקיים יותר ויותר את השותפות העתידית שתהיה לעתיד לבוא. כמו שכתוב, כאז הפוך אל עמים שפה ברורה לקרוא לכולם השם השם. זה אולי, זאת אומרת, אם כך, יכול להיות שדווקא התוכנית האלוקית לקדם משיח, יהיה דווקא דרך ההפוכה, מה שאנחנו, דרך המבול. כיוון שהמבול, הם מביאים את המבול לעולם, הדמוקרטים עם הליברליות שלהם. זה מה שהזכרתי, והשם יעזור, שאנחנו נזכר רק לדברים טובים, זה לא פשוט, צריכים להתפלל, כמו שהגמרא אומרת, צריך להתפלל על פנס טוב, פנס שטוב לעולם ולעם ישראל, צריך להתפלל עליהם.